חנה אומרת שזה מלפפון, אני אומרת שזה קישור. וואי וואי, הוא גדולים מדי. אני עכשיו... חנה, זה לא מרגיש כמו מלפפון! הענק הזה? אז זה מלפפון? יו, זה כמו תינוק. בואו נבדוק אם זה מלפפון או קישור. נו? נראה לך מה זה הסכין הזאת? זה חוטא, לא באמצע, חרם, בצד. רבקה, תפסי אותו. אני אגע בו. אנחנו בודקות. אם זה מלפפון אני תואמת. אני אכלתי אותו. וואטה. נו, את רואה, זה מלפפון. זה מלפפון? פאק יו. מלפפון. את לא מריחה את הריח? זה מלפפון! תאכלי את ניביס. אני הולכת לשטוף את זה רגע. ניביס. זה נקי. לא יהיה לך, זה לא קוצים. יש על זה קוצים. איזה מוזר. אני מפחדת, לא יש על זה קוצים. ניביס, תהילה. טעים? נקבע, זה מלפפון קטלני. עוד? איפה הסכין? בואי נחתוך לך מפגרת. מה יש? אני? בואי נחתוך לך חתיכה. חתכה אותי ואומרת לפגרת. וואלה, נשבעת לכם? מקצרים את זה. קטלני. איך אני עושה לך את הסמרטות? זה לא טעים. זה טעים.